ידעתי שאבא שלי היה אתלט, ידעתי שהוא נפטר, וזה הכל. יום אחד אשתי אומרת לי, מצאתי את אבא שלך. אז נודע לי הסיפור. הוא היה משתף פעולה עם הנאצים. קאפו. בחמישי, מסע מטלטל בעקבות עברו של האב. פוז'ני יעקוב דבוך סקזיינסוב בראו זר המיונה. והתפנית המפתיעה. כמו מלאך מן השמיים, ככה הוא הציל אותי. הסיפור האמיתי, פרשת קוזלצ'יק, יום הזיכרון לשואה ולגבורה בערוץ הראשון.